יש לנו הגודלים באוויר, נהגים מאחורי הקווים, ושלוש, שתיים, אחת, די! ואנחנו יוצאים לדרך, שני רובוטים אדומים זזים, שלושה רובוטים כחולים זזים. נראה שבינתיים אין לנו קורל על הריף, אבל דיבאג משנים את המצב ושמים קורל על L4. 22-30 גם הם עם קורל על L4, בינתיים 6-1-0-4. דזרט איגלס לא זזים, אבל ג'נרל אנג'לס עם עוד קורל על הקומה העליונה. הריף של הברית הכחולה נשאר ריק, אבל זה אומר שהברית האדומה תופסת פער. 6-1-0-4, חוזרים לזוז, ו-19-42 עם ניקוד ראשון לברית שלהם. הם רוצים להוסיף עוד אחד לצמצם את הפער, והם מצליחים. 4-4-1-6, לא מצליחים לאסוף קורל בצד השני. 2-2-3-0 עם אלג'י על הרובוט, אבל נראה שהם לא יודעים כל כך מה לעשות איתו. הם אוספים קורל ומסתובבים. הגנה של 4-4-1-6. הקורל נופל מהרובוט של 2-2-3-0, והאלג'י לא מצליח להיכנס לנט. מזל שיש לנו עוד דקה 40 לסיום המשחק. 3-3-1-6 עם עוד קורל מוצלח ל-L4. 2-2-3-0 עם אלג'י. האם הם מתחרטים? הם לא מתחרטים, הם מתכווננים וקולעים. בצד השני 6-1-0-4 מנסים למנוע הפרש כחול על ידי הגנה שעושה הרבה כאוס בברית הכחולה, אבל ההפרש הכחול נשמר. 14 נקודות לטובתם. בצד האדום 2-2-3-0 עם קורל על הרובוט. 3-3-1-6 לא מצליחים לאסוף מהרצפה. ג'נרל אנג'לס עם אלג'י על הרובוט קולעים אל הנט האדום. ההפרש האדום, ההפרש הכחול מצטמצם, הוא עכשיו עומד על 8 נקודות בלבד, ונראה שהוא ימשיך להצטמצם כי אלקטרובני, הקבוצה מבאר שבע, לא מצליחה לזוז. 4-4-1-6 חונים על אחד הפידרים של הברית האדומה. זה מקטין ומצופף את הסייקלים של אותה ברית, אבל הברית הכחולה עדיין ביתרון. סינדרלה ממשיכים להגדיל. ג'נרל אנג'לס מנגד קולעים אלג'י לנט האדום. 3-3-1-6 עם קורל על הרובוט. מתכווננים לקומה השלישית, ולא נראה שהם מצליחים כרגע לקלוע. אנחנו על 20 שניות אחרונות. דיבאג משחררים את הקורל. הקבוצות ירצו לטפס עם משחק כזה צמוד. הטיפוס יכול להכריע. 4-4-1-6 נכנסים אל אזור הטיפוס של הברית האדומה. 2-2-3-0 רוצים לטפס. 6-1-0-4 חונים. 3-3-1-6 חונים, היי בוי סיסטר, ונגלה את התוצאות. הברית המנצחת במשחק הקודם היא הברית האדומה! 112-89 לטובת האדומים שיוצאים